אז תדעו שהאצבע של אלוקים, ברגע זה שאני מדבר איתכם, קרובה לכפתור, לכפתור שרשום עליו, גאולה משיח, מרחק של פחות מחצי סנטימטר ללחיצה, ומיד המשיח יתגלה. אז עם ישראל היקרים, לא נעשה את אותה טעות שעם ישראל כבר עשו, שהשתחוו לעגל הזהב. בגלל עיכוב של 24 שעות, יום אחד. אז בואו כולם ביחד ונלחם בכל כוחות הנפש עוד כמה ימים בודדים עד שהמשיח יתגלה. לא משתחווים לעגל הזהב, אלא שורפים אותו, כמו שמשה רבנו עשה אחרי שעם ישראל השתחוו לעגל הזהב. אז אנחנו נשרוף את עגל הזהב בלי להשתחוות לו, כדי שלא נגלה פתאום שרק היינו צריכים לחכות עוד 24 שעות, עוד יום אחד למשיח. שאלוקים ייתן לכל עם ישראל כוח של אמונה וביטחון בחסד האין סופי של השם הוא האלוקים עד הגאולה הקרובה. ואני יוסף וקסמן משתתף בכאב של כל יהודי ויהודייה מעם ישראל, ובכאב של הגלות הארוכה של כל עם ישראל וגם של הרבה גויים. ואני מבטיח לכל עם ישראל בכל העולם שמי שנרשם למינוי לערוץ שלי ועושה לייקים ומפיץ את הערוץ שלי בכל דרך אפשרית, אז הוא מקיים את כל 613 מצוות התורה בפעולה אחת. ניפגש כל עם ישראל בגאולה הקרובה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.